בלוח היום-יום, בימים האלה ממש, בג' סיוון, בד' סיוון, יש פתגם שהוא המשך אחד בשני הימים, שזה, הוא כל כך דומה שקשה להבין למה צריך לחלק אותו ליומיים, וזה נראה פשוט בשביל שיתעסקו איתו עוד יום, שהוא חשוב. בג' סיוון כתוב, אחרי ההערות על התספורת ושלושת ימי הגבלה, המעיין בשיטת תוספות דיבור המתחיל תורה, יבין שחג השבועות הוא זמן עת רצון למעלה, והשם יתברך מטריד את המקטרג על עם ישראל, כדוגמת הטרדתו בשעת התקיעות בראש השנה ויום הקדוש לצום כיפורים. שיש זמן, עוד רגע נסתכל שם על מה הוא מדבר, אבל שיש זמן מסוגל מיוחד בזמן מתן תורה בשבועות, שהקדוש ברוך הוא מטריד את המקטרג, שאין מקטרג. ובד' סיוון, שכבר מחרת ישוב, נראה ממש אותו חג, זה כאילו המסקנה, בג' סיוון כתוב שמי שמעין בתוספות ככה הוא יבין, ובד' סיוון כתוב חג השבועות הוא זמן המוכשר לעשות הכל לטובת לימוד התורה והעבודה ביראת שמיים, וכן להתעסק בתשובה בהנוגע לתורה באין מפריע משטן המקטרג, כדוגמת זמן התקיעות בראש שנה ויום הקדוש לצום הכיפורים. נראים שזה כל כך המשך אחד שבספרים שמוצאים כמו היום יום המבואר, ביום השני אין להם מה לכתוב, כי זה הכל נגמר ביום הראשון. הסבירו כבר את, הסבירו את הנקודה, וזהו. אז שוב, אז אמן שזה שזה בא ביום אחרי יום, זה בעיקר בשביל לעשות מזה עסק, שזה משהו חשוב. גם במקור של זה, זה ממש שתי, זה בא מתוך מכתב של הרבי הרייץ לבחורי הישיבות, תלמידי הישיבות הקדושות בארצות הברית וקנדה. אז זה ממש, זה שני קטעים צמודים, הקטע הראשון הוא המעיין בשיטת תוספות, אז כתוב, זאת אומרת, אשר חג השבועות הוא זמן המוכשר וכל זאת המסקנה. זה מה שצריך להתעסק איתו בימים של ההכנה של שבועות, להבין את הדבר הזה. אז נציץ כאן רגע בגמרא ובשיטת התוספות. יש, זה מאמר של רבי יהושע בן לוי, יש סדרה של, נגיד, זה סוגיה של מתן תורה, זה מסכת שבת, שיש שיש מעלה גדולה ללמוד, הרבה נהגו בזה, ללמוד כל חג את המסכת שלו. אז רואו, יש ראש השנה, מילא, מגילה, מילא, יומא, זה כבר קצת יותר בלחץ, פסחים, אבל שבועות זה כל אחד יכול לעשות, זה בערך המסכת של שבועות, זה שני דפים, סוגיה של מתן תורה. אז אפשר להתחיל בזה ולקוות מהקדוש ברוך הוא שיעזור גם בשאר החגים. אז בסוגיה של מתן תורה, אפילו יותר קל מה ללמוד את סוטה בסוגיה של מתן תורה, אז יש סדרה של מימות של רבי יהושע בן לוי, ואחת מהם שהיא אפילו קצת, צריך להבין איך היא מסתדרת, אולי הכי מוכרת, זה בשעה שעלה משה למרום, אז אמרו מלאכי השרת, ריבונו של עולם, מה לילוד שעה בינינו, סוגיה מוכרת, ותנה אותך על השמיים, ומשה רבנו יושב להם תשובה, ומה שבסוף, אחרי שמשה מסיב להם תשובה ניצחת, שכינה יש ביניכם, יצירה יש ביניכם, ומיד הודו, אז כתוב, מיד כל אחד ואחד נעשה לו אוהב, ומסר לו דבר, שנאמר, עלית למרום שבית השבי, לקחת מתנות באדם, בשכר שקראוך האדם לקחת מתנות, אף מלאך המוות מסר לו דבר, שנאמר, ויתן את הקטורת ויחפר על העם, ואומר, ויעמוד בין המתים ובין החיים, וגומר, אילב דאמר למיה וידע. זה הסיום של המאמרה, שוב, אולי הכי מפורסמת, של רבי יהושע בן לוי על מתן תורה. שבא מאוד ברור שחלק מהנוכחים בכל האירוע הזה, זה מלאך המוות. המאמרה הבאה היא המאמרה שעליה מדובר כאן, ואמר רבי יהושע בן לוי, בשעה שירד משה מלפני הקדוש ברוך הוא, בא שטן, ואמר לפניו, ריבונו של עולם, תורה היכני. אמר לו, נתתי על הארץ, הלך אצל הארץ, אמר לתורה היכני, אמרה לו, אלוקים הבין דרכה וגומר, מה לא, לא יודעת. הלך אצל ים, ואמר לו, אין עימדי, הלך אצל תאום, אמר לו, אין בי, שנאמר תאום, אמר לא בי היא, וים אמר, אין עימדי, אבדון ומוות אמרו, באוזנינו שמענו שמעה. שמענו על זה, אבל לא ראינו, לא נתקלנו.
חזר והמפנה קדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, חיפשתי בכל הארץ ולא מצאתיה. אמר לו, הולך אצל בן אמרם. הקדוש ברוך הוא נותן לו יותר רמז, יותר חם. אמר לו, תורה שנתן לך הקדוש ברוך הוא, הלך אצל משה, אמר לו, תורה שנתן לך הקדוש ברוך הוא הכני. אמר לו, וכימני שנתן לי הקדוש ברוך הוא תורה? וכאן לא כתוב שהוא חוזר לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מתערב מיד. אמר לו, הקדוש ברוך הוא למשה, משה, בדי אתה? רגע נתתי לך, איפה? אמר לפניו, ריבונו של עולם, חמודה גנוזה יש לך, שאתה משתעשע בה בכל יום. אני אחזיק טובה לעצמי? נגיד שזה אצלי, זה שלך. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אילו מעט את עצמך תיקרא על שמך, שנאמר, זכרו תורת משה עבדי וגומר. זה המימרה. על המימרה הזאת שואלים תוספות, שזה התוספות שמוזכר כאן בלוח היום יום. תורה הכני, ואם תאמר וכי שטן לא היה יודע מתן תורה, איך הוא לא יודע? עכשיו, התוספות לא שואלים כאן, אבל במימרה הקודמת, כתוב שמלאך המוות היה שם ונתן לו מתנות. זה אפילו מקשה על, על הסיום של, של התוספות. אז אם גם על התירוץ שלו, אם נחלק ונגיד שיצר הרע והשטן, זה לא, שמלאך המוות והשטן זה לא, לא אותו אחד, אז אולי אז אפשר לתאות את זה, אבל כתוב בפירוש שזה כן אותו אחד. הוא יצא הרע, הוא השטן, הוא מלאך המוות. אז נשאיר, נשאיר כרגע בצד את השאלה הזאת. אבל לתוספים, למה השטן לא ידע? כולם יודעים, הכל כשוב. הם לא מזכירים בפירוש שזה כתוב קודם, זה יקלקל להם את התירוץ לכאורה. אבל למה הוא לא יודע? ויש לומר, דאמרינן, יש לתרץ, דאמרינן במדרש, לפניו ילך דבר, שתרדו הקדוש ברוך הוא למלאך המוות בשעת מתן תורה, שלא יקטרג, לומר, אומה שעתידה לחתו לסוף מם יום בעגל, אתה נותן להם התורה? סליחה, התוספות כן אומרים, והוא שטן והוא מלאך המוות. כדי אמין עם פרק כמה דבר בבטרה, אז תוספות אומרים את זה בפירוש, רק לא מקשרים את זה לסוגיה הקודמת. ואמרין ענמי בסנדרין תושייה שניתנה בחשאי מפני השטן. אז תוספות אומרים, כן, השטן לא ידע. למה הוא לא ידע? בדרך כלל הוא יודע כל מיני דברים. אבל כאן הקדוש ברוך הוא שלח אותו להביא משהו מאנשהו, אני יודע, תרד אותו, סילק אותו משם, כי אם הוא יפריע, זה יפריע, זה בלגן. ועל זה, זה אומר, אומר הרבי הרייץ, והרבי בחר לשים את זה ביום יום, בימים שלפני שבועות, שתוספות אומרים שמטרידים אותו כדי שלא יקטרג, וזה כמו שכתוב שהתקיעות מערבבות את השטן, שזה מאפשר לנו לעשות תשובה בלי קטרוג, וכמו שכתוב שביום כיפור יגער השם בך השטן, שהשם סותם לו את הפה, גם כשהוא יכול, מי שזוכר את הגמרא שם ביום, גם כשיש לו, יש על מה לקטרג, אז אתה יכול להגיד משהו, אבל הקדוש ברוך הוא סותם לו את הפה כדי שלא יפריע, ואותו דבר קורה בזמן של זמן מתן תורתנו, אנחנו יודעים לשקש שיום כיפור זה גם, יום של, יום של מתן תורה, של שלוחות שניים, אז הוא אומר, תודה, באותו אופן יש כאן זמן, ומאלה, זה זמן מסוגל, זה קורה, כן, נזכרים ונעשים, אותו דבר קורה כל שנה מחדש, אני לא זכיתי לשמוע את כל השיעור של הרב שי, אלא רק מה שאתה סוף, אבל איך שלא, אנחנו אומרים זמן מתן תורתנו בחג שבועות, עם כל הקושיות והדיונים על הדבר הזה, אולי חוץ ממי שעבר את קו התאריך וחוגג ביום אחר, וזה קורה כל שנה מחדש, וזה זמן מסוגל. זמן מסוגל שהשטן שולחים אותו למקום אחר, ואנחנו יכולים לעסוק בלשון שכתובה כאן, לעשות הכל לטובת לימוד התורה ועבודה ביראת שמיים, וכן להתעסק בתשובה בהנוגע לתורה, באין מפריע משטן המקטרג, כדוגמת זמן התקיעות בראש שנה ביום הקדוש לצום הכיפורים. אז זה זמן טוב, ומצר לחשוב מה לעשות בו. פעם, אולי זה אפילו במענות, בנפלאות, שנה שעברה או משהו כזה, השאלה על הדבר הזה, מה זה? מה לעשות? איזה תשובה לעשות בזמן הזה? הבנה משהו כמו ללמוד ניגלה וחסידות ולהתחנן לשם, לזכות בכתר תורה לטובת הרבים. זאת אומרת שזה היה הלשון שם. אבל נעשה טיפה לחשוב גם קצת מהסוגיה כאן.
וגם בכלל לתת איזה כיוון כיוון אפשרי לעבודה ש... שמדובר עליה כאן, התשובה ביחס לתורה. לפני שנחזור כאן, רק נגיד שכל הציור הזה המוזר קצת, כן, שאומרים לה, שהקדוש ברוך הוא אומר, הנה ציפור למלאך המוות, ואז עושים משהו ובלי שהוא ישים לב, אז... שלח אותו לאיוב. זה משהו שצריך קצת להבין אותו. יש, לא מכיר בפנים, רק משיעור שהרב לימד את זה פעם, מה שכתוב, מה שכתוב בזוהר, שכל יום הקדוש ברוך הוא, יש זמן שהקדוש ברוך הוא רוצה להתגלות לעם ישראל, אבל נמצא שם השטן, היצר הרע, והוא מפריע, לא רוצים שהוא יהיה כשיש ייחוד בין הקדוש ברוך הוא ועם ישראל, שהוא יקטרק, שהיא ניקת החיצונים, שלא רוצים אותו שם. ואז יוצא קרוז, שעכשיו המלך יצא, ומי שאי אפשר, הוא עסוק, אי אפשר לבקש ממנו בקשות, אי אפשר להרוויח כאן שום דבר, אבל מי שרוצה להסתק לה בעיקר הדמלכה ולא יתיר, מי שחשוב לו להסתכל בקדוש ברוך הוא, זה יקר בעיניו, בלי שהוא ירוויח מזה שום דבר, אז הוא יכול להסתכל. ואז שהוא השטן, הוא יצרה, הוא מלאך המוות, הוא שומע את זה, הוא הולך משם, כי זה לא מעניין אותו. אם אי אפשר לקבל שום דבר, ולא, אי אפשר לקבל שום דבר, גם אף אחד לא יכול לקבל שום דבר, אז, גם לא יכול, אז אין לו גם מה להפריע, אין לו גם מה לקטרג, אז הוא הולך. ואז ברגע שהוא הולך, אז השטח נקי, ואז אפשר, ואז הקדוש ברוך הוא מתגלה, ויש ייחוד עם עם ישראל וכו'. ואחר כך אומרים, לא היית, לא יודע מה היה כאן כשלא היית. וזה קורה כל יום. כל יום מחדש. אז הרב אמר ששואלי, שוב, לא, נדמה לי שהמפרשים של הזוהר, שואלים, אבל איך זה, איך הוא לא מפיק לקחים, איך הוא לא... אז הוא אומר שיש מי שאומר שכל יום יש אחד חדש. כל יום נברא אחד חדש, אולי אחרי המחדל של אתמול הוא מתפטר וממנים אחד אחר, ואז עובדים עליו מחדש, אין העברת שרבית מסודרת, ואף אחד לא גילה לו שככה יעבדו עליו וזה עובד כל יום מחדש. זה הסבר קצת חיצוני. אז הרב אומר שם שמישהו נמצא במקום האינטרסנטי הזה, למה הוא הולך כשאומרים שזה להסתכל על ביקר הדמלכה ולא יתיר? כי זה לא מעניין אותו. מה שאני לא יכול להרוויח ממנו, שוב, או אולי נוסח כאן לקטרג, להפריע אולי למישהו אחר להרוויח ממנו, אז זה לא מעניין. אומר, זה להיות שקוע בעצמי, זה להיות שקוע בלא לשמה, זה להיות אינטרסנט. ומישהו אינטרסנט הוא שכחן. מה שלא נוגע לו בעצמו, אז הוא לא זוכר. להיות... זיכרון בשכחה זה פנים ואחור, כתוב. פנים זה, כמו שאדמור זקן הביא את זה בתניה גם בשייכות למתן תורה, שהלוחות אין להם אחור, רק פנים. דוד זמירות קרית לו, זה נמצא בתניה, זה לומדים את זה קצת יותר מאוחר, אבל בדרושים של... של שבועות בליקוטי תורה, ויצא לו המון, נדמה לי שהוא מביא בהרחבה את אותו עניין. זאת אומרת שפנים ואחור זה זיכרון בשכחה. ופנים זה שמשהו מעניין אותי בעצמו, ואחור זה שכל מה שאני מתעסק איתו, זה... הוא לא מעניין אותי, מעניין אותי מה שאני ארוויח ממנו. הפנים שלי זה לעצמי, והדבר הוא בעל כורחי, בשביל להשיג משהו אני גם מתעסק איתו. אז אחד שנמצא במקום הזה של, שהוא שקוע בעצמו, אז הוא שוכח. זאת אומרת, היצא הרע הוא הכי שם. אז הוא הכי שכחן, הוא באמת לא זוכר היום מה שקרה אתמול. ברגע שאומרים שאי אפשר להרוויח כאן, אז הוא לא זוכר שכבר אמרו את זה פעם, ובסוף זה היה, כי זה באמת סוג הדברים שלא מעניינים אותו, והוא גם לא זוכר אותם. אז זה קצת... אולי לקבל מזה קצת השראה, מה זה יכול להיות הסיפור הזה שהקדוש ברוך הוא... תורד את מלאך המוות, שלא יקטרג. הרבה,
שוב, באיזה מילים בדיוק להגיד, שהתורה זה משהו שאי אפשר להשיג אותו, שאי אפשר להבין אותו, שאי אפשר להרוויח ממנו, אף אחד, ויכול ללכת. ושוב, אפילו, וזה אולי גם טיפה אפילו יתרץ את מה שהיה כתוב קודם, שמשה רבינו ענה תשובה ניצחת למלאכים, וכולם נתנו לו מתנות, אז גם היה, גם המתנות, בזה הוא מבין, המלאך המוות, והוא גם נתן למשה מתנה, והוא אולי אפילו הניח באיזשהו מקום שבסדר, נו, אז מה משה בא, הוא עשה, הצליח לענות לכולם, קיבל מכולם מתנות, והוא ילך. מה, הוא צריך את התורה גם? שזה בסדר, זה נכון, זה גם עוד אינטרסים, אבל בזה משה שוב קיבל מתנות, מה הוא צריך את את החמודה הגנוזה, שוב, איך זה בדיוק נראה, אפשר להתבונן, אבל צריך להגיד שבסוף עיקר הכתרוג של של המלאך המוות, של היצר הרע, זה שהוא נגיד, זה את אותה תכונה שלו, של להיות מאוד אינטרסנט, והרצון שלו לקטרג, שאמרים שהמדרש אומר שהוא יקטרג, שהוא מה שעתידה לחתול לסוף מים יום, שהיא לא ראויה לתורה, אבל להגיד אבל לפי העבורת הזה של שבעיקר מה שנוגע ליצר הרע זה שאפשר להרוויח משהו, אז אפשר להגיד גם סתם שהתשובה, תשובה ביחס לתורה, אומר כן, לעשות, להתעסק בתשובה בנוגע לתורה באין מפריע, לימוד התורה ועבודה ביראת שמיים וכולי, אז כשאומרים תשובה בנוגע לתורה, זה תשובה פשוטה בנוגע לתורה. כן, לא למדתי מספיק תורה השנה. אז אני צריך ללמוד יותר תורה, בעזרת השם. זאת אומרת שזה, אז צריך, זה כנראה לא הפשט כאן במכתב, כי זה מכתב לבחורי ישיבה. שמי שקורא את כל המכתב, אז הרבי הרץ גם אומר להם, שברוך השם, ללמוד תורה אתם לומדים. זה הקטע הזה של הם צריכים לעשות תשובה, הם כתבים לעשות תשובה, אבל זה נשמע שזה לא התשובה פשוט על זה שבן אדם לא למד תורה, לא קבע עיתים לתורה, אז עכשיו תשובה בתורה זה שהוא יחליט שהוא לומד. אלא זה נשמע משהו שהוא יותר עדין מזה, שקוראים כאן את כל המכתב, אז הוא כותב, אז שהחג הזה הוא במיוחד שלכם, כמו שרב יוסף אמר, הילה והיום הדקגרים, כמה יספיקה בשוקה, בביטרשי, שלמדתי תורה ונתרוממתי, התורה מרוממת את האדם, ורוממות זו היא הרוממות האמיתית, לא רוממות של גאווה וגסות רוח, לא רוממות של עושר ההווה ונפסד, אלא רוממות של עושר אמיתי ונצחי. אבל אומר, בשביל שהתורה תפעל ככה על הבן אדם, אז הוא צריך ללמוד תורה כמו שצריך, לקבל הכשרה ביראת שמיים, שיהיה מפתח להיכל התורה, ואת זה מדבר קצת, בקטע הבא, שאשריכם שזכיתם להיות תלמידי ישיבות, לעסוק בתורתנו הקדושה וכולי, אבל צריך לדעת את החובה שלכם, והחובה שבאמת כל הדיבור כאן בא בהמשך אליה, זה לקחת אחריות על התורה, לדאוג שעוד אנשים ילמדו תורה. אז גם זה אגיד שאם בן אדם זוכה ללמוד תורה, אז התשובה העיקרית שלו בנוגע לתורה זה לפעול בשביל שעוד אנשים יעסקו בתורה. אבל אפשר להגיד את זה בעוד, גם קשור למה שכתוב כאן קודם על המוסר, שצריך ללמוד תורה כמו שצריך בשביל להתרומם, רוממות אמיתית, לא של גאווה וגסות רוח. זה שבינם יכול, בינם לומד תורה, צריך לעשות תשובה על התורה, מה הדבר הכי פשוט שעולה בראש? שבן אדם, שלמוד תורה לשמה. כן, הלומד, קראנו בשבת, חנן שבועות, פרק עניין תורה,
עוסק בתורה לשמה, זוכה לדברים הרבה, ולא עוד שכל העולם כדאי לו וכו', והרבה הרבה דברים טובים. הכל תלוי בלימוד תורה לשמה. אז זה אפשר לצייר ציור פשוט, שזה התשובה, ושוב, באמת שזה כל זה מתחבר לסיפור הזה, שהיצר הרע הוא שטן, הוא יצר הרע, הוא מלאך המוות, הדבר שהכי קשה לו איתו זה לשמה. להסתכל בעיקר דמלכה ולא יתיר. אם יש לך אינטרס בזה שאתה לומד תורה, אז מעולה. אז בסדר, אז כבר תסתדרו, בזה הוא מבין. להציע לך אינטרסים יותר טובים, או דברים אחרים שאתה יכול לעשות, או לשכנע, או להכניס לך אינטרסים עוד יותר גרועים בלימוד תורה, זה שבא בלימוד תורה שלא לשמה יש הרבה הרבה מדרגות. כל בחור ישיבה ראוי לו שיעבור לספר חתן עם הקלעים, בהרבה הרבה מדרגות שלא לשמה ולשמה, וכבר מה לשמה, הקודם נהיה לא לשמה, כשעולים עוד מדרגה. אז אפשר כל פעם יותר לשמה, והיצר הרע מומחה להציע כל פעם יותר שלא לשמה. נגיד שזה דבר פשוט שאפשר להגיד שהתשובה שמדובר עליה כאן, זו תשובה של לעסוק בתורה לשמה. שוב, אפשר גם בזה להגיד הרבה הרבה אופנים, הרבה הרבה מדרגות. אפשר גם קצת לשאול על זה, שכל זה, זה שוב, בסדר, מעולה, אם מישהו באמת לומד כל היום תורה, ועוסק בקדבי, ועכשיו רק יכול לבחון את הכוונות שלו, אם זה לשמה כזה או לשמה אחר, ואיזה מדרג יצאו אוכל, אז אשרי חלקו. אני הלוואי שאני... שאני אלמד פשוט, זה זמן יתראה פשוט לעשות בזה תשובה בשבועות, ויש... נגיד שזה נוגע גם לבחורי ישיבות, יש מי שגיד שבחורי ישיבות מישהו אחר, עוד על פי, כמיסת הפנאי שיש לו בהלכות תלמוד תורה, אז יכול להיות שבאמת אם הוא לומד פרק אחד שחרית ופרק אחד ערבית, או קורא קריאת שמה, אז הוא מקיים והגית ביומם ולילה, ולא ימוש ספר התורה וכו', ומי שלומד, מי שיושב בישיבה, נבח נבח, אז באמת צריך עיון גדול, הרבה מה לעשות תשובה על כמה הוא לומד תורה, על פי הלוכה, כן? אז מה, שוב, התורה לשמה זה מדרג, ועד כדי כך אפילו ש... לדבר עם אנשים על תורה לשמה, זה תמיד יש בזה חשש נזק. לעולם יעסוק אדם תורה מצוות שלא לשמה, שמתוך שיש מה בא לשמה, סיפור... אלה שזה בלייב סארס והבעל שם טוב, בלייב סארס והמגיד, אבל לא, חושב שאני טועה יותר, שהוא נכנס באמצע שיעור תלמידים, הוא שאל מה הוא יעשה כשהוא לומד תורה, אז נכנס לו איזה פנייה. אז אמר לו, אז תסגור את הספר ותעשה תשובה. כשהוא יצא, אז אמר לתלמידים, הוא אמר, את זה אמרתי לא, אבל אתם תמשיכו ללמוד. הלוואי שנלמד ושנלמד הרבה ולדון בכוונות בלימוד תורה, זה שנזכה. אבל אפשר לנסות להגיד את זה טיפה אחרת. מה שבכותרת של השיעור, צריך לתת כותרת, משהו הזה, ששבועות זה זמן שאפשר לשנות את הטבע. מתן תורה זה זמן של שינוי הטבע. בכלל, יודעים שזו שאלה גדולה אם בן אדם יכול לשנות את האופי שלו, לא יכול לשנות את האופי שלו. הרב אוהב לדבר על זה. קשות, הגישה החבדית, בושר. בושר אמר שעץ שסק אף פעם לא ייתן שזיפים, חבל על הניסיונות. ובחבד משהו, כי לשנות את טבע מידותיו, מידותיו הטבעיות, יש בזה עיונים גדולים, ופעם מה ש... זה היה שיעור מיד אחרי שרב אושר נפטר,
הסתלק, אז נדמה שזה, שזה היה אז שהרב אמר שזה כאילו פשרה, שבעשרת ימי תשובה בן אדם יכול להשתנות, ובשאר הזמן בן אדם לא יכול להשתנות. שזה פשרה, פשרה טובה. הרב הסביר את זה מאוד מאוד יפה, ויצא מזה דברים מאוד, דברים מופלאים. כתבנו את זה אחר כך, אני חושב, בכמה אופנים. אז קודם כל אפשר לצרף את שבועות לעשרת ימי תשובה, זה בדיוק מה שכתוב כאן ביום יום. שזה כמו זמן התקיעות, וכמו יום כיפור. שזה זמן שאפשר לעשות איזשהו שינוי, ובאמת גם זה ברור שמתן תורה פעל שינוי. שינוי בכל העולם. שינוי, התבטלה הגזרה שעליונים לא ירדו למטה ותחתונים לא יעלו למעלה. והטבע, כתוב שהטבע הזדקך, ארץ ירה ושקטה, הטבע, עד עכשיו כל הטבע של העולם היה במתח, כל העולם, כל המציאות היה במתח, ומשהו התיישב, שהריחות גדולה של, של הרבי על זה, ש, שמופיע בקיצור מאוד גדול בנפלאות של השבוע, בשיעור על ארץ ירה ושקטה, מומלץ לקרוא, שהרבי שואל את זה, מה זה, התורה היא כאילו מחלישה את הטבע של העולם. מערערת את הטבע של המציאות לכאורה. העולם הוא עולם לשון העלם, הוא עולם שמסתיר על אלוקות. ונכון שתנאי תנאי הקדוש ברוך הוא עם, עם העולם, וכל, אבל בסוף התנאי זה משהו טכני כמעט. בר לעולם שלא הולכים לפרק אותו, הוא לא הולך לחזור לטוב עבור. אבל באופן כללי התורה מוציאה את העולם מהנוחות שלו. כאילו כל, מתן תורה משתיק את כל העולם, נשמות פורחות מהגופים. יש משהו לא, לא נורמלי במתן תורה, ואז הרבי מערך להסביר ש, שמכיוון שבעולם שלנו התנאי או המכוון של משהו זה משהו חיצוני. אבל אצל הקדוש ברוך הוא כוח לא חסר פועל, וכשהקדוש ברוך הוא בורא את העולם בראשית, בשביל ישראל, בשביל התורה, שנקרא ראשית, אז אין לעולם מציאות אחרת חוץ מהתורה. ובמובן הזה זה משקיט את העולם, זה מגלה גם בדעת תחתון, גם במציאות שלנו, מה זה העולם באמת, וזה עושה, שוב, זה יוצר שינוי בטבע של העולם. שמתן תורה יוצר שינוי בטבע שלנו, גם בתכונות שלנו, שישראל הזין שבאומות, וממתן תורה אז הסימנים שלנו זה רחמנים, כן, גומלי חסדים היה גם קודם, אבל בישנים זה ממתן תורה, וזה נהיה משהו טבעי. כתוב שבגוף של עם ישראל מתן תורה עושה שינוי, שכבר אי אפשר ללמוד בהכרח מגוף מגוף של יהודי, גוף קדוש, לגוף להבדיל, לגוף של אומות העולם. באמת, לשני הצדדים, או בגלל שהדיאטה שלנו היא כבר שונה, לא אוכלים שקצים ורמסים, או בגלל שישראל דייגה במצוות, אנחנו נהיים אנשים יותר לחוצים, אבל זה יותר לחוצים, אבל זה עושה שינוי ממש בטבע שלנו, ולכן אפשר לבוא ולהגיד שזמן מתן תורתנו, שהזמן של שבועות, הזמן שאין מקטרג, הוא שייך בעיקר לדבר הזה, לשינויים שיכולים לעשות באמת שינוי בטבע, שינוי באופי. והציור ש... עכשיו מה שככה... חשק לי להגיד משהו מאוד פשוט, רק אני צריך להגיד אותו בשעה, אז אני אומר אותו בהרבה הרבה מילים, שבאמת לעשות תשובה בעניין של התורה, באמת לקבל את התורה, באמת להתעורר בשבועות בזמן שאין בו מקטרק, זה להיות אחד שלומד תורה. זאת אומרת שזה שינוי טבע. יש... יש מכתב מאוד יפה, גם היה לאחרונה בנפלאות, ו... לא זוכר כבר על מה ולמה. זה היה שיחה מתורת שלום, שלומדים חסידות ומעמקים בחסידות, אז בסוף הנמשל נהיה, המשל נהיה, מתפך לנמשל, משהו מעין זה. והדבר הזה הוא שם מתורת שלום, אבל יש מכתב שהרבי הרש"ב כותב לרבי הרייץ, הוא כותב לו את זה בתוך מכתב, שמה שכתוב קודם במכתב זה ש... מה ששאלת, או אני לא זוכר מה שאתה שאלת, או מה שאמרת ששאלו אצלך, ואתה לא יודע מה, למה ללמוד חסידות?
והרבי שם אומר, תאמין לי שאף פעם לא הסקתי את עצמי בשאלה הזאת. לומדים חסידות, מה... אם אתה שואל, ושם הוא, אז הוא, שם הוא מסביר את, את הדבר הזה. אז קצת, שוב, הציור שבן אדם, לא צריך לשאול את עצמו למה ללמוד תורה. הוא לומדים תורה. יהודי, הוא לומד תורה, הוא שוב, הם מכירים את זה הרבה, כן, למשל, דגים במים, יש כ... תורה היא חיים, תורה היא, היא חלק מה... מה-DNA של יהודי מאז מתן תורה. ושוב, כמו שאמרנו, בתורה לשמה יש הרבה הרבה מדרגות. אבל אפשר להגיד דבר הכי פשוט שתורה לשמה, זה הכוונה שזה לא לשם שום דבר. אומרת שבאדם של למה אני לומד תורה? ככה, לומדים תורה, אני לומד תורה, לשמה. אפילו שוב, לא יצא לי מזה שום דבר. ושוב, אפשר להגיד זה, אפשר בעדינות, ואולי זה אפילו לא בעדינות. מה קורה עם היצר הרע מקטריק? אני רוצה ללמוד תורה. יכול להיות שהיצר הרע מקטריק, הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לי תורה, והיצר הרע אומר שאני לא ראוי לזה. בסדר, צריך... הקדוש ברוך הוא יסתדר איתו. אולי אני צריך לסתדר איתו, אולי מישהו אחר צריך ללמד עליי זכות. יכול להיות שישוב, הוא שטן, הוא יצר הרע, הוא מלאך המוות, אני רוצה ללמוד תורה. ובא היצר הרע ואומר לי שלא כדאי ללמוד תורה. בכל מיני סיבות. אז מה אני צריך לעשות? תרביץ לו, מושכה הוא לבית המדרש, בסדר, יש יצא הרע. צריך להתגבר ליצא הרע, זה לא משהו שכל כך, באופן כללי אנחנו כל הזמן חיים איתו. ואולי עקרונית, לפי מה שכתובה, אנחנו תמיד אמורים לנצח אותו. מעשית אולי אנחנו לא תמיד מצליחים לנצח אותו, אבל הרבה פעמים כן, זה חלק מהחיים. יש יצא הרע, והוא טוען, וטוענים חזרה, ורבים, ובעזרת השם. מצליחים, מה אני יכול, כאילו, מה אני יכול לעשות? על מה אני עושה תשובה? אני עושה תשובה לפעמים שהיצר ניצח אותי. אם אני זריזים מקדימים, אני יכול לעשות את התשובה הזאת לפני שהוא מנצח אותי. ואז אני אנצח אותו. אחרי שהוא מנצח אותי, אני יכול להתגבר עליו, אני יכול להתגבר לפני שהוא מנצח אותי, זה נקרא לעשות תשובה. מה זה לעשות תשובה כשאין יצר רע? יש בחסידות הרבה, יש התשובה, זה הרכח חטאים, ארוך תשוב אל האלוקים אשר נתנה, זה קשור. יכול להיות שלעשות תשובה כשהיצע הרע לא נמצא, כשהמקטרג לא נמצא, זה באמת להצליח לקנות דברים. להתאחד, כשאני רוצה ללמוד תורה, ובא היצע הרע ועומד באמצע, אז אני צריך לעשות את כאפיה, לשבור את היצר, ואני צריך ללמוד. בסדר, ככה זה בשפע ו... סיפור אולי על הצמח צדק, אני לא זוכר, מישהו מרבותינו נשיאנו שבא מישהו והתלנן לו שאני... אין לי חשק ללמוד תורה. אתה יודע, זה צמח צדק? זה צמח צדק, אני מקנא בך, לי יש חשק ללמוד תורה. לך יש התמודדות, לך יש... ואני אצלי, מה זה, מה יותר כיף מללמוד תורה? אז אפילו טוב שיש יצא הרע ואפשר לנצח אותו. אז מה אני עושה כשאין יצא הרע? אם יש יצא הרע, אז אני צריך לשבור אותו וללמוד תורה. מה אני עושה כשאין שם יצא הרע באמצע? אני רוצה ללמוד תורה, ואף אחד לא מפריע לי. אז אפשר להגיד, תלמד. זה מצוין. אבל מה זה כאן התשובה בהנוגע לתורה, באין מפריע משטן המקטרג? אני חושב שאין מפריע. כמו שהוא שוכח את מה שקורה והולך, הרבה פעמים גם אני שוכח. כתוב שהיצר הרע הוא גם שוכח והוא גם משכיח. כתוב ש... כן, יש תרגום. אם רוח המושל יעלה עליך, מקומך על תנך. כתוב שם בעידנד... אתה נשון בדיוק, בעידנד היצר הרע, ליטמן דה מדקר, היצר הטוב, שכשיש יצר הרע לא זוכרים את היצר הטוב, ואז רק מקומך על תנך, אל תתפוס חזק. אבל יש גם הפוך, שכשהיצר הרע הולך, אז לא זוכרים אותו. כל פרק בעבודת השם זה החרטה, לחרוט את שפלותו על הלב, זה בגלל הדבר הזה. שכשיש לי יצר הרע, אני זוכר אותו, ובשנייה שהוא טיפה
שאני מצליח לעשות משהו בלי שהוא מפריע, אז אני כבר, אני אף על עצמי, וככה זה הכל טוב, וככה אני תמיד, ואני שוכח את היצרה, אז מלא הקדוש ברוך הוא, אז הוא חוזר, ומזכירים לי אותו. אז צריך לזכור אותו, אבל שוב, כשהוא נמצא שם יותר קל לעשות תשובה. כשהוא לא נמצא צריך להיזכר לו. מה זה התשובה הזאת? אז יכול להיות שהתשובה הזאת היא סוג אחר, שעכשיו אין שום דבר שמפריע, אז אני פשוט יכול ללמוד תורה. להפוך את, את הלימוד הזה עוד פעם, כשאני מתגבר על היצר, אז עשיתי דבר גדול, ויש לי את זה שכר גדול, ואולי תורה שלמדתי באף היא עמדה לי, יש לזה הרבה הרבה מעלות. אבל כשאין שם יצרה, אז אני יכול להפוך להיות אחד עם התורה. אני לא צריך, אין את מה שמפריע לי ללמוד, ואומר שזה בעצם לא טבעי לך וזה לא אתה, וגם אני לא צריך לענות לו את התשובות שבדרך כלל אני משתמש בהן. נכון, אבל זה כדאי לי, ואני ארוויח מזה, ואני אתרומם מזה, לא צריך. עכשיו, אני יכול להגיד שזה הגוף היצר, לפעמים יצר אני לומד, והוא אומר לי, יש לך הרבה סיבות טובות ללמוד. ואז, חסידות הרבה פעמים מוסבר על שכך דרכו של יצר, היום אומר לו עושה כך, מחר אומר לו עושה כך, עד שאומר לו לך ועבוד עבודה זרה. אז בחסידות ההסבר זה שהיום אומר לו עושה כך, זה לא היום אומר לו תעשה עבירות קטנות. בהתחלה אומר לו תעשה מצוות. רק שהוא מתערבב בתוך המצוות שלו, הוא נותן איזה נימוק למצוות שלו, ואז אם הוא כבר מן דאמר, אז אפשר. היום זה כך, מחר כך, עד שאומר לו הולך לעבוד עבודה זרה. אני יכול להיות שוב שאני הולך ללמוד תורה, והיצר מחזק אותי. לא שהוא אוהב את זה, אבל אם אין ברירה, אז הוא נותן לי סיבות טובות ללמוד תורה. אצלו. אז ואז כשאני, ואז מה יקרה כשאני, כשיעברו הסיבות האלה? אז אומרים לבחור ישיבה לעשות תשובה לימוד תורה. לבחור ישיבה מצטיין, שלומד כמו שצריך בסדרי הישיבה וגם מחוץ לסדרים, והוא לומד הרבה הרבה תורה. איזה תשובה הוא צריך לעשות? זאת אומרת שתשובה של באמת לדאוג לאחרים. אבל אני אצא אפילו את זה להסביר. למה לדאוג לאחרים שהם ילמדו תורה? הם לא בחורי ישיבה. בסדר, אז אולי אפשר שיהיה להם איזה שיעור, איזה קביעות איתים לתורה, אבל בסוף אני בחור ישיבה, בזאת השם אני אהיה אשקיע בהג. כי אני אלמד הרבה תורה, אז אני אהיה בחור ישיבה טוב. אם אני אהיה בחור ישיבה טוב, אולי אחר כך אני אהיה, זאת אומרת, אנחנו לא, כי עד אף אחד לא זכה להכיר את זה בנוסח האמיתי שלו. אבל יש בזה הרבה הרבה פרטים, אפשר לצייר את זה הרבה. כמה אני יכול לצייר שאני יכול להרוויח הרבה מלימוד תורה בכל תאוות עולם הזה החשובות, הגדולות. אבל מה יקרה כשאני לא אלמד תורה? אז סליחה, כשאני לא אהיה בחור ישיבה, זה כבר לא המקצוע שלי, כבר לא עיסוק שלי. התייאשתי, להרוויח את מה שאפשר להרוויח מזה, כנראה אני לא ארוויח. ואז בסדר, אז זה לא נוגע לי. זה לא העסק שלי. וממילא, גם כשאני כן לומד תורה, זה אחרת. ראית בפוילין לא אהבו ישיבות. זה לא היה הנוסח. כשהרבה שנים כבר אחרי שבליטה היו ישיבות, אז בפוילין זה לא היה מקובל. סבא שלי היה מתלמידי ישיבת חכמי לובלין. הוא אמר לי שכשהוא החליט שהוא הולך לישיבה, הוא מאוד שמע שמקים ישיבה, הוא מאוד מאוד רצה, צריך ללמוד הרבה דפים בעל פה בשביל זה, ולהיבחן, והוא מאוד, ואמר שהחברים בשטיבל הסתכלו עליו, כאילו הוא יצא לשמת זה קיצוני, אבל בטח נהיה קצת רפורמי, שהוא הולך לישיבה. שהולכים שם ולומדים שם, תורה לומדים בשטיבל. מה הכוונה לומדים בשטיבל? אין מקצוע כזה להיות אחד שלומד תורה. בן אדם הוא לומד תורה, מי מתישהו אול ימים, אולי עד סקילים שם אולי נמצא בחיידר, בתלמוד תורה. אבל מהגיל שעוזבים את התלמוד תורה, 13-14, שיוצאים לעבוד.
אז בן אדם יושב בשטיבל, יש לו יותר זמן, יושב יותר, יש לו פחות זמן, יושב פחות. ומשם, עד גיל, עד זקנה וסביבה, יושבים אנשים אחד ליד השני ולומדים, ואחד יודע יותר, אחד יודע פחות, אז מישהו לומד ויש לו שאלה, אז הוא שואל מישהו אחר, יש שיעורים, אבל בסוף אנשים לומדים כל היום, ושוב, מאותה גזרה, סבים מכיוונים אחרים. זה הציור של מישהו שהוא פועל, שהוא עובד קשה, עובד בבניין, 8 שעות ו-10 שעות ביום. והוא לפני התפילה, לפני שהוא יוצא ליום עבודה, יושב ולומד 4 שעות גמרא, ואחרי שהוא חוזר, הוא יושב ולומד עוד 4 שעות בבסמד. את 8 שעות היום, הוא לא למדן, הוא לא תלמיד חוכם, זה לא המקצוע שלו, הוא לא בחור ישיבה. הוא סתם יהודי שעובד עבודת כפיים, או עושה עסקים או כל דבר אחר, אבל הוא לומד. כאילו, מה, שהוא לומד, הוא לומד טוב, הוא לומד הרבה, הוא לומד בעיון, הוא לומד כמה, כמה שהוא יכול, וזה לא... אין מה, אין מה להתגאות בזה, אין מה לעשות מזה עסק, כמעט אין מה לדבר על זה. הוא יהודי פשוט, הוא יהודי פשוט, הוא יודע שס. יהודי לא יודע שס. לא רב, כאילו, לא דברים מורכבים, גמר רש"י תוספות, לא, אני אומר, אנשים צוחקים, כי זה, אפשר להיות רב גדול בלי לדעת ש"ס, אבל החידוש שאפשר לדעת ש"ס בלי להיות רב גדול, זאת אומרת, זה התורה, זה העולם שלי, זה הטבע שלי, זה השפה שלי, זה הדיבור שלי, זה משהו שהוא אמור להיות מאוד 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 טבעי. ואם זה לא ככה, אז שבועות זה הזמן לעשות על זה תשובה. זאת אומרת, לעשות תשובה לדבר הזה שהתורה תהיה, שאני לא אצטרך, שוב, אומרת, נשמע כאילו, מדרי, שאני לא אצטרך להתאמץ בשביל ללמוד תורה. למה שאני לא צריך להתאמץ? שזה לא יהיה עסק. שזה יהיה משהו שהוא חלק מהטבע שלי. לזכות לזכות לכתר תורה. לפני זה, לפני הכתר תורה, רק משהו שבלומדים ברמב״ם, מי שלומד פרק אחד ליום, מי שלומד 3 פרקים, ואתה כבר לא זוכר שיש כזה דבר, יכול תלמוד תורה, מי שלומד פרק אחד ביום, אז יוצא לו מתאים לשבועות. זה משהו סתם, משהו שבטח מדברים עליו, ולא, אבל שהתחלה של ללכות תלמוד תורה של הרמב״ם היא מאוד מוזרה. שנשים ועבדים פטורים מתלמוד תורה. יש ספרים שמתחילים ככה, מהאמצע, תנא איך הקיידא, איך הקיידא, אין לי איזה אחרי כמה הלכות, הוא אומר שכל אחד צריך ללמוד תורה, ואומר, תגיד לי שיש מצווה ללמוד תורה. כל היום, אחרי כמה הלכות, תגיד לי מי פטור מללמוד תורה. ולהתחיל מנשים ועבדים פטורים מלימוד תורה, זה משהו מאוד מזה, אבל קטנים, צריך אבא שלו חייב ללמד אותו וכו'. אז לפעמים, נדמה שראית שמדברים על זה, שזה שמצוות תלמוד תורה מתחילה מזה שהאבא צריך ללמוד עם הבן, זה להגיד שזה היה כדעתי ולמד שרצה, וזה עיקר הלימוד תורה. דווקא להגיד שחוץ, לא את זה שאתה תלמד, אלא, או שאצל ילד יהודי זה מתחיל מההתחלה, אבל זה עדיין לא מסביר את ה... נשים ועבדים פתוחים ללימוד תורה. אז קצת חשבתי אולי שוב בהשראה של, של מה שאני רוצה להגיד כאן עכשיו, שהרמב״ם לא רוצה להגיד שיש מצווה גדולה ללמוד תורה, והוא אומר את זה אחר כך. אבל זה שלומדים תורה זה פשוט, אפילו אתה הגעת ללכות ללמוד תורה, אז אתה כבר לומד רמב״ם כמה ימים. זה תקופה. ואומרים לך שתורה, זה כזה, זה כל כך... מצוות תלמוד תורה אמרה להיות כל כך פשיטות בשבילנו, שקודם כל מספרים לך שיש כאן מצווה, מה זה מצווה, לומדים תורה, מה המצווה? נשים ועבדים פטורים מזה. נשים ועבדים פטורים סימן שיש כאן גם איזה, כולם לומדים. נשים ועבדים לא חייבים, וגם זה כנראה ככל שמהפכה שלישית, מהפכה, אני יודע, כנראה עבדים זה איפשהו מהפכה 3.5 או משהו כזה, בין הנשים לגויים. שלא עשה אני גוי, שלא עשה אני עבד, שלא עשה אני אישה, זה נכנס ביניהם. אז גם זה כן הולך ומתקלקל הדבר הזה. שוב, לא בגלל ש... כן, כנראה עדיין פטורים, אבל זה משהו שהוא צורך כל כך בשביל להיות... בשביל לקיים שם צוד מנוח, אני לא יכול בלי ללמוד תורה בעומק, ככה עם כל היופי והשעשועים של התורה, זה מה שהרב אמר כשהוא דיבר על
על המהפכה הרביעית, שלהגיד לגוי להאמין בקדוש ברוך הוא, לא תרתח, לא תגנוב, אז אם אין... צריך להתלהב מזה. כן, צריך להתלהב מזה, צריך תורה, מה... אז שוב, זה גם כשמדור אפילו על לזכות לכתר תורה. כתר תורה מונח כתר זווית, מה שהרב אמר, שללמוד ניגלה וחסידות ולהתחנן לשם, שלזכות לכתר תורה לטובת הרבים. אז אני יכול לצייר כתר תורה בתור מדרגה, שבינם הרבה אנשים לומדים תורה. ויש גם פה ושם בודדים שהם נהיים שר התורה. הם זוכים לכתר תורה, הם יודעים את כל התורה. אבל אפשר לצייר את זה טיפה אחרת, שכתר תורה זה... שבשבועות, שהכתר, כתר אחד לשניהם, תמתי, שזה... כתר זה... זה הרצון, זה הלא מודע. עכשיו שאומרים שכתר אחד לשניהם, שכתר תורה זה לא רק שמישהו התורה, מוכתר בתורה. שהכתר של התורה הוא גם הכתר שלו, שיש כתר אחד לשניהם. כמו שאני והתורה זה אחד. שברצון שלי אני מכוון לתורה. עוד פעם, לא אפשר להגיד את זה בתור מדרגה מאוד גדולה. תלמד הרבה שנים תורה, יום אחד הרצון שלך גם יהיה מכוון לתורה. זכית לכתר תורה. כאילו, אפשר להתחיל את זה מלמטה למעלה כזה. תלמד, בסוף תגיע לכתר תורה. אפשר לצייר את זה הפוך, שאם יש כתר תורה, אז ברור שאני לומד תורה. זה הכתר שלי, זה, שוב, זה הכותרת שלי. הלא מודע, זה החיים שלי. וממילא, בעזרת השם, אז מה אני אעשה כבר? אז אני אלמד תורה. עכשיו, יהודי, אלמד תורה, וגם בעזרת השם, יש הרבה, אצל הרבה, כמה סיפורי צדיקים כאלה, שמישהו על, שרבס לא שוכרים, שמישהו מתווכח עם, כמה סיפורים כאלה, שמתווכח בלימוד תורה עם, עם מישהו, עם איזה רב, שכתוב ככה, כתוב ככה, בסוף נהייתי ספר וניח, זה, והוא אומר, אני, הלמדן אומר, אני למדתי את הסוגיה הזאת שלשום. אז הרבי אומר, אני לפני 20 שנה, פעם אחרונה שראיתי את הגמרא הזאת. ואז מביאים ספר, ואומרים שהרבי צדק, אבל איך זה יכול להיות? אומר לו, אתה, יש סיפור, אתה זוכר מה היה בחתונה שלך? כן, אומר, אז אני, כשלמדתי, זה חתונה. גם חתונה, זו זה מתן תורה, למדתי, וזה... אני לא אשכח את זה, אתה למדת אתמול, אתה לא למדת ככה. אז שוב, אני יכול לחשוב על זה בתור איזה מדרגה מאוד מאוד גדולה. ומרקד זה אמרנו, ואני... לפני ה... אמרנו שזה להגיד משהו על הזיכרון והשכחה. אם אני לומד תורה בצורה כזאת, אז גם מסתום אני אזכור אותה בעזרת השם. לא אזכור אותה כי אני בעל זיכרון גדול, אפילו לא אזכור אותה עליי כי עשיתי הרבה חזרות, הלוואי שנזכה. אלא נזכור אותה בגלל שמה שהתורה אומרת זה פשוט. הראש שלנו. הראש שלנו. הראש שלנו, שאימו תורה ישמע, נזכור. אז מה שאני אגיד שלמות תורה ישמע לזכור, אז אני יכול להתייאש מראש. ואני יכול להגיד שאם אצלי זה פשוט אצלי, שבדיברת בם ולא בדברים ביתיים, לא כי אסור, אני לא מתאמץ לדבר בדברי תורה, זה הדיבור שלי, זה מה שמעניין אותי, אני פגש מישהו, אז אנחנו יכולים לדבר על מה שהוא למד, על מה שאני למדתי, כי זה הכי טבעי לי, כי זה הכי מעניין אותי. אז אני גם, בעזרת השם, אני גם אזכור את מה שאני לומד, כי זה חלק ממני. בכבל לא מבחים לעצמך, אלא... לא עושים את העסק, כאילו. כן, אני אומר שזה פלא, כי הרבי הרייץ הרבה הרבה התעסק עם מה זה לעסוק בדברי תורה. דווקא לעסוק, אבל זה באמת פלא בברכה. עכשיו, באמת אפשר קצת... עכשיו, אני ממש אגיד, אבל אפשר להתייחס לתור מדרגה גדולה, אחד שומע תורה כמו חתונה, ואפשר להגיד שזה עוד פעם, זה לא מדרגה. בשבועות אני אומר לעשות תשובה על זה שאני חושב שזה מדרגה. ולכן זה רחוק ממני. זה לא מדרגה, זה לא רחוק ממני, וגם אם אני אזכה לזה, זה גם לא מדרגה, וזה לא עושה שום, פשוט אני מתורה. עכשיו, אם היצע הרע לריב איתו, כן לשמע ולא לשמע, ומתי אני לומד ומתי אני לא לומד, זה כשהוא מפריע, אבל כשהוא לא מפריע, אני יכול לעשות את השינוי הזה בנפש, את השינוי הזה בטבע, שאני והתורה זה דבר אחד. עכשיו, במובן הפשוט של זה, לא במובן המסובך של זה. ואפשר קצת להגיד שזה מה ש, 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 שזה מה שיוצא כאן מהסוגיה. שהיצר הרע כאן מחפש, או כן, המלאך המוות, השטן, בשטן, הוא מחפש איפה התורה, והוא אומר, טוב, אני רוצה לנוק ממנה, או לקלקל, או לעשות שם משהו סביב זה, והוא הולך, והוא לא מוצא אותה. כמובן, שתורה זה משהו, שמענו עליה וזה, אבל...
ואז הקדוש ברוך הוא אומר שלך בין אברהם ואיך משה, ומשה אומר, מה, חמדי, כי, מה, מי אני שהקדוש ברוך הוא ייתן לי תורה? ואז הקדוש ברוך הוא אומר, לא, אבל מה, מה, אבל נתתי לך תורה, מה אתה, אז הוא אומר, מה, חמודה גנוזה ואני אחזיק טובה לעצמי? הוא אומר, שוב, שלא להחזיק טובה לעצמי, הכל גם מתקשר בסוף גם ליכולת להעביר את זה הלאה, כמו שנסיים בזה עוד רגע, אבל הוא אומר ש... אני אחזיק טובה לעצמי, אז מה הקדוש ברוך הוא, לא מיעט את עצמך, תקרא על שמך. שנאמר, זכרו תורת משה עבדי. נגיד שתקרא על שמך, אפשר להגיד שתקרא על שמך, אותם זה תואר, תואר כבוד, אפשר להגיד שתקרא על שמך, הכוונה שהתורה נהיית חלק מהבן אדם. כן, תלמיד חכם יכול למחול על כבודו. בתורה דילי? הנה, תורה דילי. בהתחלה, בתורת השם חפצו, ובתורתו יגיע יומם ולילה. יש תורת השם חפצו, וכשהוא הוגה בה יומם ולילה, נהיה תורתו. תורה שלו, כמו תורת משה. למשה אומר, התורה היא כזאת גדולה, אז אני אחזיק טובה. אם התורה היא מדרגס, אז באמת אני לא... אף אחד לא ראוי, גם אני לא ראוי. אפילו משה רבנו לא ראוי, אי אפשר להשיג אותה. הקדוש אומר, אבל ברגע שהקדוש אומר, ברגע שהבנת את הדבר הזה, שזה לא מדרגה גדולה, אז היא נקראת על שמך. משה לא אומר ללמוד תורה. אני לומד כי אני לא יכול לא ללמוד. אני לומד כי, אבל זה לא שאני, שעכשיו באים, אני, זה מה שהשטן מנסה. זה משה יגיד שאצלי התורה וכל הכבוד לי. אבל לא, אין אצלי תורה. אני לומד, זו חמדה גדולה, כשבו שמשעשע בם, אני לא אנסה גם משתעשע בם, אני גם לא אחזיק טובה לעצמי. אז היא נהיית תורת משה. היא נהיית משהו עצמי, שמשה והתורה זה דבר אחד לדורות. והדבר הזה יכול להיות אצל כל תלמיד חכם. מה שגם המובן כאן של המכתב של הרבי הרייץ, שהמשמעות של זה היא בעיקר שהבחורי ישיבה יעבירו, יקחו אחריות וידאגו שכל אחד ילמד תורה. הביטוי שהרב השתמש בו ללמוד, להתחנן לקדוש ברוך הוא לזכות כתר תורה לזיכוי הרבים, זה אותו דבר, כמו שמשה רבינו אומר, אני אחזיק טובה לעצמי. אגיד, אני אחזיק טובה לעצמי, אני אתפאר שקיבלתי תורה, אבל אנחנו יודעים, כמו שהרב מסביר גם בפרק בעבודת השם, על ענב, על הלשון שמצא, כן, גריס באורייתא תדיר, ולא אחזיק טיבותא לנפשי, אז יש את הלא אחזיק טיבותא לנפשי, אם למדת תורה הרבה, אל תחזיק טובה לעצמך, כי לכך נוצרת. לזה נוצרת, זה העניין שלך, זה טבעי, אם זה עושים, אין מה להתלהב מזה, אבל יש לא אחזיק טיבותא לנפשי, הכוונה שמישהו שהוא לא מחזיק טובה, הוא שוב, הוא לא, הוא מייקר מאוד מאוד את התורה. התורה היא הדבר הכי נפלט, שכן, חמדה גנוזה, שאתה משתעשע בכל יום. זה לא מגיע לי. אז לא להחזיק טובה לעצמי, זה גם לא להרגיש שזה... אם קדוש ברוך הוא נתן לי כזה דבר, זה לא בשבילי. זה בשביל להעביר את זה הלאה. עכשיו זה באריכות ברגולות שם על ענווה. ש... הקדוש ברוך הוא גם נתן, כן, אבל אצלי בטח זה בטח לא בשבילי. קדוש ברוך הוא נתן שאני אעביר את זה הלאה. באמת, הדאגה שכולם ילמדו תורה, אז שוב, אצל מישהו... אחרת שמצאות שכולם ילמדו תורה. אני לומד תורה. אני אצל בכלל ב... זה הרב שטיינזל צלב שם פעם נתן, זה סדרה גדולה של הרצאות עם איזה שותפות באוניברסיטה הפתוחה, נקרא, לא זוכר, משהו על הבערות, שברוב העולם ידע זה דבר ששמור, מי שיש לו את הידע משתדל לשמור אותו לעצמו. יש גילדה של החכמים, של החכמים, והתורה זה... זה עם ישראל שונה מכולם, תורה שם מהכל, שכל הלימוד, רוצים שזה יהיה נחלת הכל. שוב, בכל העמים, אז יש את הכהנים, החכמים, יש להם את הסודות שלהם. והתורה בנויה הפוך. כן, ועוד יותר, מדור לדור, הדמור האמצעי שנשבע שאין יותר סודות, הכל צריך לגלות. מאיפה זה בא? תוך התורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, כל יהודי שאין לו תורה, אני צריך להרגיש, הוא יכול לטעון עליי, וגם הוא לא טוען, צריך לטעון בשמו, טוענים לירושים, שירושה עיד לי גבך, שיש לי, הירושה שלי נמצאת אצלך, אתה למדת תורה, היא לא שלך, היא של כולם. אל תחזיק טובה לעצמך, תעביר אותה הלאה. שיתאמץ, שילמד תורה, אולי בכלל לא רוצה ללמוד תורה, גם אני לא רוצה ללמוד תורה, בקושי אני לומד, ואני אחריך אותה גם ללמוד. לא, התורה זה החיים, אם מישהו לא לומד תורה, אז הוא בתת זונה, אז הוא בחסר, אז אין לו חמצן, אולי לא יודע את זה, אבל זה האמת. ולכן לזכות לכתורה, להרגיש ככה את התורה, זה להרגיש ולפעול בעניין שכולם בעזרת שהם ילמדו תורה, אז שנזכה בשבועות לעשות תשובה אמיתית בעניין של התורה, שנפסיק להיות בחורי ישיבה ושנזכה ללמוד תורה לשמה, שבחורי ישיבה אפשר לעזוב, אבל אם לומדים ככה, אתה לא יכול לעזוב את זה וזה לא יכול לעזוב אותך, קבלת התורה בשמחה ופנימיות. מה אני בחינם?